סוויט, מולי קייק, נכון? מולי קייק. מולי קייק? מולי קייק, שתי מילים. יש לך סיפור מקסים. מעבר לזה שאני לא יודע, המצלמה מצליחה לתפוס, מה קורה לנו פה על, על השולחן, זה באמת, זה פיגוע. פיגוע חיובי, אבל פיגוע. לכל דבר ועניין. והרצון שלך, או העסק הקטן הזה שהיית יילדת, נבע מסיפור שלך ורצון שלך לסייע למשפחה, נכון? ספרי את. טוב, אז ככה, בעלי היה עובד מאוד מאוד קשה. הוא היה מפרנס יחידי. הוא פרנס את המשפחה שלנו מאוד בכבוד. ואחר כך גילו לו גידול ממאיר בלבלב. בעקבות המחלה שלו הוא נאלץ לעזוב את ה... להפסיק את העבודה כדי לעבור טיפולים, ניתוחים. מתי זה קרה בערך? גילינו את זה באפריל. השנה? כן, ממש לפני כמה חודשים. שנה כזה, כן. יש לי 5 ילדים קטנטנים בבית, הגדול ביניהם בן 7. פשוט הבנתי שאין ברירה ואני חייבת להתאפס על עצמי ולקחת את עול הפרנסה עליי. ואני במקצוע שלי קונדיטורית. למדתי בכל מיני מקומות, עשיתי כל מיני עוגות ככה לכיף שלי. אבל בהתחלה בישלתי יותר לבית, למשפחה, אירועים משפחתיים, חברים וכו' וכו'. אף פעם לא אמרת, אני אעלה את זה באמת לשלב הבא. כי תמיד זה היה לי נוח וכיף, בעלי עבד ופרנס אותנו יפה. אמנם היינו חיים ככה בצמצום, אבל זה היה בסדר. עוגה פה, עוגה שם. אבל כרגע בעקבות המצב הבנתי שאין ברירה, חייבים להעלות הילוך. ופשוט התחלתי למנף את העניין של הקונדטוריה, והקמתי עסק לסדנאות של קונדטוריה. היום אני מעבירה סדנאות לאימהות ובנות, לנערות, לנשים שרוצות גיבושים, להתגבש ביניהם. למשפחות, ארגונים. איך יוצרים איתך קשר? בואי ננסה לייצר כמה שיותר עיניים ואוזניים שיחשפו אלייך. איך יוצרים איתך קשר? מי שרוצה גם כמובן להזמין מהדברים, אבל גם ללמוד ולהשתתף בסדנאות. אוקיי, אז קודם כל בפייסבוק אני רשומה כמלי לוי אורדן. מלי לוי אורדן. נכון. אוקיי, יפה. עוד מעט יעלה גם כן אתר שלי. יש לי גם כן באינסטגרם, שאפשר למצוא אותי, וגם בטלפון שלי. ואת, את כל הדברים האלה את מייצרת לפי הזמנה או לפי יוזמתך, ואנשים פשוט רואים וקונים, איך זה הולך? אני מייצרת לפי הזמנה, בדרך כלל. לרוב אני אוהבת לעבוד עם דברים מאוד מאוד טריים, אז כשיש לי הזמנה אני פשוט מכינה. רואים. תקשיבי, זה מטורף מה שקורה פה על השולחן, לא יודע, הנה, ראיתי שישראל הצליח, עם ה-14 גם הצלחת. יש פה גם את העוגת, לא יודע איך לקרוא לה, זה פשוט איזה... עוגת מוס. עוגת מוס. מדהימה. קטלוצ'ניק, אתה לא קולט מה קורה פה, אתה לא קולט האירוע מול העיניים של יוסף מימוני, עומד שם מרחוק, הוא רק חושב מתי השידור הזה נגמר והוא מסתער, אתה רואה אותו מתביית, מתביית לי פה על אובייקטים קולינריים, יוסף מימוני מנהל האולפן שלנו. תגידי, נגיד אירוע כזה, עוגה כזאת, כמה זמן לוקח לאפות דבר כזה? תקשיבי, זה פשוט, זה נראה לי כמו איזה מבנה הנדסי. זה תהליכים. אני עושה גם עוגות מעוצבות, שהן בנויות מקומות, ועושה עוגות לפי בקשה של אנשים. בקשות ספציפיות. היה לי ילדה שרצתה משהו ממש ממש מסוים, והיא צעירה את זה. והיא רצתה שזה יופיע על עוגת יום הולדת שלה. ופשוט לקחתי את הציור שלה עצמו והרכבתי לה על העוגה. וואו, מדהים. עם השם שלה. זה נועד לשמח אנשים. זה פשוט נועד לשמח אנשים. עוגות זה בדרך כלל דבר ש... לא בדרך כלל, תמיד. רק במצבים של אירועים שמחים, עם הולדת, בר מצוות, בת מצוות. אני עושה גם סדנאות של בת מצוות לבנות שמגיעות אליי, וביחד איתן אנחנו מרכיבות את העוגה של הבת מצווה שלהם.
מקסים. שהן בסיום הסדנה לוקחות את העוגה ומעמידות את זה בבת מצווה שלהן. מדהים. תעזרי לי קצת לעשות סדר. אמרנו, זה עוגת לוטוס, נכון? אם אני מבין נכון. זה עוגת גבינה שם, ה-14 הגדולה? גבינה אפויה. תקשיבי, עוגת גבינה טובה, מי שיודע לעשות עוגת גבינה, הוא אדם עם כישרונות מיוחדים. זה באמת קשה. עוגת ענן, היא פשוט רכה וכמו ספוג. בואי, אני זומם עליה ברמות קשות. מה זה, ארטיקים ביתיים? נכון. תסתכל, הפלוצ'ניק. אמריקאים אומרים, watch and whip, מה שנקרא. לארבע לעשותך? אופה, תראה, תראה. אני אפילו אקח, אתה רואה? אני אקח אחד, תראה איזה יופי. זה עבודה ביתית, תראה את התרבר הזה, הנה. שלוש, לארבע, איפה אתה רוצה, הנה, פה. תראה, עבודה ביתית, מדהים. ממש, ביד. איך עושים דבר כזה ביד? תהליכים. איך עושים דבר כזה ביד? מכינים, מקפיאים, מצפים, מקשטים. מדהים. ואת עושה את כל זה... פשוט תהליך שזה עובר. את עושה את זה בשביל המשפחה, בשביל הילדים. זאת אומרת, מעבר לעובדה שזה באמת משמח, באמת, לבבות וכאבות, את עושה את זה בשביל המשפחה, הילדים, בעלך, זה מאוד מרגש. פרנסה לבית. מאוד מרגש. העסק מצליח? הוא בהתחלה, הוא די בחיתולים שלו, בעזרת השם. אנחנו מאוד רוצים לראות אותך מצליחה. אני רואה שם גם מה זה, פחזניות שם? מה זה שם? פחזניות ופוטיפורים ואקלרים. מה קורה שם, האקלרים? זה פיסטוק שם? מה זה האקלרים הירוקים האלה שם? נכון, פיסטוק. עבודה כזאת זה המון המון טכניקה, המון דיוק, המון עדינות, המון שעות. דורש סבלנות. יכולה לייצר תנאי עבודה שמאפשרים לך שקט וריכוז. יש גם היבט מדעי הרי לקונדיטוריה ברמה הגבוהה. אני עובדת בדרך כלל... כל הילדים והבעל מסביב, כל האירוע הזה, סליחה? זהו, אני עובדת בדרך כלל בשעות שהילדים לא נמצאים איתי. כרגע זה חופש גדול, זה קצת יותר מאתגר. כן. אבל אני עובדת בלילות. אני פשוט עובדת בלילות, כדי שאני אוכל להקדיש גם לילדים את התשומת לב שלהם בימים. הילדים עוזרים? הם קטנים. הם קטנים? הם קטנים מאוד, הגדול שלי בן 7. טוב, אז עוד נראה אותם שם, תראה איזה יופי של עוגות. עוד נראה אותם שם נותנים עבודה. מלי יורדן, מלי לוי יורדן, תחפשו בפייסבוק, באינסטגרם, מולי קייק. אנחנו רוצים לראות אותך מצליחה, כי אנחנו יודעים שההצלחה הזאת שלך לא רק תשמח אנשים שבאמת יאכלו דברים באמת שנראים נהדר, אלא גם תעזור למשפחה בישראל לעמוד על הרגליים. אנחנו מאוד רוצים לראות את זה קורה. תודה לך על זמנך והמון בהצלחה. תודה לך. המון, המון בהצלחה. דור, בואו ניפרד מהצופים שלנו עם דבר אחרון שאתה מכין לנו. כן, ונשחרר את הצופים להמשך היום.